מה קורה חברים, מקווה שעוברת לכם אחלה של שבת. היום בסרטון החדש, ברד קסטנברי. זה מרגיש לי כמו חדשות הספורט כזה. חדשות החדר כושר של חול. עכשיו אנחנו נדבר על ברד קסטנברי ועל הסרטון שלו שהוא מראה בעצם שהמשקל שהוא מראים זה משקל אמיתי וזה לא משקל מזויף. כמו שאנחנו למדנו בפרקים הקודמים, לפני כמה זמן העליתי גם סרטון עליו, למה אנשים שונאים אותו ולמה בתעשייה של האינסטגרם ושל הפייסבוק ודברים כאלה, אנשים פשוט עוקבים אחריו כי הוא מראים משקל שהוא לא משקל אמיתי והוא מנסה להוכיח את זה. עכשיו, פה הוא מראים 180 קילו בלחיצה הצרה, כן? לחיצה צרה, לא לחיצה רחבה לחזה, אלא צרה ליד אחורית. מנסה להוכיח שהמשקל אמיתי, כמו שאתם רואים פה למטה, הם הביאו משקל שהוא משקל מאוד מדויק, מחברה שהם אומרים בין הכי טובה שם באזור שהוא גר. הסרטון זה בלי קול, אני פשוט אגיד לכם מה הולך תוך כדי. לפי המחשבה שלי, כמובן שהמשקל שאומרים זה כן משקל אמיתי, המשקלים שהוא הראה פעם של 8 פלטות או 9 פלטות כל צד, זה לא היה אמיתי, אז הוא מנסה איכשהו כזה לשחק אותה, טוב חבר'ה אני מראים 180 קילו, בואו תסתכלו שזה משקל אמיתי, שתאמינו לכל מה שאני עושה, שזה לא נכון, כי הוא לא עושה הכל אמיתי, מן הסתם, אבל הוא מנסה לעבוד על הקהל האנשים שלו, ולעשות 180 קילו, ולהרים את זה שם, ולבדוק את זה במשקל. בואו נראה את זה ביחד, אני אספר לכם מה הולך תוך כדי, כמובן שהמשקל שראיתי זה כן משקל אמיתי, אבל 180 קילו בהשוואה ל-400 או 500 קילו שהוא הרים בעבר, שזה כן היה קל, אז אנחנו לא קונים את מה שאתה מוכר לנו אדוני היקר, אנחנו יודעים שאתה מרים למשקל לא, שהוא לא אמיתי, אבל אתה מנסה בכל מקרה להגיד לנו שהמשקל הזה הוא כן אמיתי. למה שהמשקל הזה כן אמיתי, מה שהוא הרים, 180 קילו לכמה חזרות שהוא עשה, 3-4, משהו כזה, בואו נראה. כמו שאתה רואה, אחיזה צרה, 180 קילו בערך, זה כאילו 20.4, 1, 2, 3. אוקיי, הוא עשה 3 חזרות, אגב, תבינו שהוא בן אדם מאוד חזק, בלי שום קשר, אנחנו לא אומרים שהוא לא חזק והוא ירים הרבה בעבר, והנה עכשיו הוא מוכיח את ה-180 קילו, הם לא עשו שום קפיצות בפריים, הוא פשוט עכשיו הם מורידים מכל צד, שוקלים את זה על המשקל, ואנחנו רואים שזה מה שזה יוצא. אז כפי שאתם רואים, הוא שם את זה על המשקל, זה בערך 45.6, שתחלקו את זה ב-2, זה בערך 20.4 קילו, שזה המשקל שלהם בפאונד. ה-20 קילו שלהם זה, סליחה, ה-20 קילו שלהם שם זה 20.4, זה בערך 45 פאונד. אז הוא אומר, הנה הוא שוקל את השני, זה גם 45.4, הוא משקלים את כל הפלטות שהוא שם בלחיצה שהוא עשה, הנה שוקלים, כמו שאתם רואים עוד פעם, 45.3, להראות לצופים, ואנחנו ולצופים שלו של האינסטגרם, או לא משנה איפה, שהמשקל הוא כן אמיתי והוא לא מזויף, והוא עשה את המספר חזרות, שזה 3, על משקל אמיתי. שאנשים יבינו ויראו ויגידו, מה, אמרנו שהוא מראים משקל מזויף? איך זה יכול להיות? כמובן שזה משקל יחסית קל, כן? בשבילו. בעבר הוא ראה איזה 8-9 פלטות כל צד, לזה אנחנו לא מאמינים, אבל הוא מנסה כזה באלגנטיות להראות לכולם שהוא מראים משקל גבוה. אז ראיתי את זה ביוטיוב, מהזה שלו. עכשיו הוא שם את המוט, הוא גם שוקל את המוט עצמו, עכשיו הוא מחזיק אותו, 45, רגע כמה זה? הנה עכשיו הוא מעלה את המוט, שזה גם 44.45 בערך, זה גם 20 קילו, 20 קודם משהו. אז זה בעצם הסרטון שמראים פה, לגבי כאילו השקילה של המשקל. אני רוצה לשמוע את הדעות שלכם, מה אתם חושבים על זה, אם אתם חושבים כמוני שזה מן הסתם המשקל האמיתי שהוא הרים כרגע, שזה 180 קילו, אבל המשקלות שהוא הרים בעבר, שזה משקל הרבה יותר גדול, שזה לא היה אמיתי. אז הוא מנסה לצאת כזה, טוב חבר'ה, תראו שאני מרים משקל אמיתי, ואני לא משקר ואני מרים משקל מזויף לחבר'ה שעוקבים אחריי, לעוקבים שלי. אז בנימה הזאת, מאחל לכם שלכם אחלה של יום. אם אתם יכולים ככה, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ותלחצו על הפעמון הזמזם הזה, לעקוב אחרי הסרטונים שלי כל פעם שיוצא סרטון חדש, ואני מקווה שיהיה לכם אחלה של יום.